אז מה קורה חברים? כאן מתנאל בעוד סרטון חדש עם רביט עוד פעם. תגיד שלום. שלום שלום חברים יקרים. סרטון שעבר היה, שים לנו בינתיים עוד, סרטון שעבר היה פורטנייט, עכשיו אנחנו ברוקט ליג. סאב ולייק, וכפי שאמרנו אנחנו נעשה כל יום סרטון עד סוף המלחמה. כן. לכו תצפו על זה בסרטון של פורטנייט. והנה אנחנו מתחילים. אוקיי, יאללה. למה אני שחור אחי? ותגיבו גם פה אם אתם רוצים שנפתח ערוץ. תגיבו. הופה גול. יואו. מה זה, אתה שומע את הקהל? יש. טוב, איזה בעיטה. לא. ענק. הנה אני מרים. רגע. אוי לא. אוי. לא, שלא יגיע. הוא מגיע. ענק. טוב. דקה אני בא, דקה. אני בא. אוקיי חבר'ה, אנחנו בינתיים 2-1 כי רביט הלך. ותרשמו בתגובות אם אתם רוצים שהוא יפתח ערוץ. חזרתי! תסתכלו אותו. חזרתי חברים יקרים שלי. האם זה הולך להיות גול? וזה גול! גול עצמי, אבל גול זה גול. אני גם הייתי שם את זה בתכלס. אתה שמת את זה. לא, אבל הוא שם את זה גול עצמי, כי לא הייתי נוגע בזה ככה. לא! וואו, זרק אותי לישון. 1-0, כי זה לא כיף ככה, אבל ניצחון זה ניצחון. לא! וואו, איזה עקום יצאת. וואו. אני מבקש מכם שתעשו קליפ ההחמצות הכי גרועות של מתנאל. וואו, זה הולך להיות כל כך גרוע. מתי שיהיה סוף למלחמה, תעשו את כל הסרטונים, את כל האדיטים. זה הולך לצאת אחי, סרט אחי. ואנחנו הולכים לדרג את זה. זה הולך להיות סרט, מה יש לך? בהצלחה. וואו! דיום, איך זרק אותך? ואותי. אבל כי דחפת אותי, מה יש לך? אני לא דחפתי אותך, אל תשקר. דחפת אותי. עכשיו דחפתי אותך, לא היית עוצר את זה בחיים. סתם את הפה. מה זה? אני מקווה מאוד שאתה אמרת את זה בציניות. כן, בציניות, הכל בציניות. קצת ברצינות, אבל בציניות, כן. שלך? מור מעל הכל. הופה. סתכל לי זה גול. עזוב. אני רואה גם. זה רמה. מה הרמה? רוץ, רוץ. אכלנו גול. איי, que bellissimo bitta baraita. תנחשו כמה ייגמר במשחקים. וחזרתי. מתן גיים, חטפנו גול, אחי. חטפנו גול? אוי לא. הופה!
הופה. הופה, ודריבל. הופה. תענה לי מה הדריבל. וואו! וואו, נעים. מה פיצצו פוצץ אותך? אותי. פצפץ אותי, לא אני פצץ אותי. דם! עשה אותי פצפצים, אחי. לא מאמין! לא מבין. הוא עצר את זה. כן, זה הצלה. עצל את זה? עצר את זה, אמרתי. אל תחפור. מה? לא, איזה גול פסיכי! הייתי עם המשולש הזה באסה. מלא. תסתכל. למה אני תמיד עם המשולש הזה? איזה תסתכל. משולש. באמת שהייתי יוצר את זה, אחי, הייתי צריך פשוט לקפוץ פעמיים, זה קפץ לי לצד. למה זה קפץ לך לצד? כי אני הייתי עם המשולש, זה לא כיף ככה. אם אתם משחקים רוקט ליג, כנראה אתם עדיין בסרטון. וגם אם אתם לא אוהבים, אז תישארו בסרטון בבקשה ותפרגנו לנו. הילד משקיע, חברים. אחי, מה יש? זה ערוץ שלי, אחי! אתה מדבר כאילו זה ערוץ שלך. תפתח ערוץ וזהו. אמרתי, הילד משקיע. אני יודע, אבל זה כאילו... יש מה שאתה... 6-7. מי שנחש שיגמר 5-1, 4-1, מי שנחש שנגמר 4-1, אז הוא צדק. כל הכבוד לכם. מה, הם פשוט יהיה עם כזה... ניצחנו? אוקיי. כן. מה, שתי AI ניצחו אותנו? לא, זה היה... איזה פדיחות. לא, הם יצאו, לא. איזה פדיחות. לא. אני לא מאמין, שתי AI ניצחו אותנו. לא, הם לא ניצחו אותנו, זה לא היה, זה היה אנשים רגילים, ואז כאילו AI נכנסו בסוף שהם ניצחו אוקיי. כבר. יאללה. צ'וי. מה זה? וואי. גם אני גם אני התבלבלתי וזה 1-0 מהיר וקצר. תסתכל איך עפתי שם, אחי. תסתכל איך עפתי שם. שנייה. וואו, זה שוער, אחי, שוער בלי רגליים ובלי ידיים, אחי. הוא משחק עם הבוין של הרגל. מה אני רואה? דבר ראשון, שוער אגדי. הופה. איזה בישוש, מה? איזה דאבל. איזה דאבל! וואו. מלא, וואו, איזה דאבל, אבל רציני. זה כזה, אתה נותן לי פס, אני שולח אותך ואתה כזה גול. עזוב את זה שהשוער בלי רגליים ובלי ידיים ובלי גוף, כאילו. הוא משחק עם הלשון. כאילו, בסדר. אני לא יכול, אחי. שיפרשו, כאילו זה זה לא כיף היה ככה, כבר אצלו, אחי. שיפרשו, זה לא כיף ככה, שיפרשו. היי, מה תעשה? מתן נתן מתנה שנתן מתנה שנתן מתנה. חבר'ה, לא באמת קוראים לי מתן, כן? קוראים לי מתנאל. אבל פשוט מתן גיימינג זה היה נשמע יותר טוב. מתנאל גיים. גם לרביט לא קוראים רביט. סתם. לרביט קוראים רביט גם במציאות. ממש לא כינוי. איזה הצלה, אם מלא תנשק לי את הרגליים. וואו, איזה צ'יפ. וואו. וואפה. מה אני רואה? בסוף כאילו פספסת את זה. וואו, אחי, לא מאמין שהפסדת את זה. הפסדנו, אחי. אומייגאד. אחי, איך כזה מהר 3-1 לנו? כי, אחי, הם משחקים עם השניהם. כי שניהם משחקים עם הלשון, אחי.
טוב שלך. הופה! זרקתי, וואו! מה אתה עושה? נתתי לך פס. נתתי לך פס. אבל פיצצו אותי, זאת פיצצו הבעיה. אותך? מה, איזה גול גול? עצמי! שמע, זה היה הגול הכי יפה שעשית בחיים, אבל לא היה עצמי. אל תגזים, אחי, הגול הכי טוב שעשיתי בשבוע אני האחרון זוכר. זה הגול עם הדריבל. אימא'לה, איזה דריבל אחי, עשית כזה גול, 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 גול. כאן מסי, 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 גול, גול, גול! את מי אתם יותר אוהבים, את מסי או רונלדו? את מי אתה יותר אוהב? אתה שואל אותי כאילו? זאת לא שאלה ש... שלנו. יש! אני מסי. ליאונל פנסי אחי. אחי, מסי הוא הגוט. ועוד שנייה גם ולא עצר היה- איזה אימא'לה אחי. מסי הוא הגוט ולא היה ולא יהיה יותר טוב ממסי. לא אחי, רונלדו הוא הכי טוב בעולם, כי מסי הוא לא מהעולם הזה אחי. מסי כאילו הכי טוב בגלקסיה. אחי, אמבפה, עוד שנייה אמבפה עוקף את השיא של הליגת אלופות. של השערים של רונלדו. כן, עוד שנייה אחי. משתייה רונלדו! מסי? טוב, חברים יקרים שלי, אנחנו עכשיו ננצח אותם. ותנחשו כמה ייגמר, כמה השפלה תימשך. מה? עבר רק 3 דקות אחי? אל תסתכלו בסוף המשחק. איזה פס של מתנאלה בביבה. מתנאלה מה? ביבה. איזה מניאק! איזה הצלה מטורפת! גיא, זה היה כאילו יכול להיות הגול הכי יפה שלי בהיסטוריה אחי. ונתנאל, אחי? נתנאל, עם הכדור, מתנאל. גול שלי כאן. איזה גול עצמי. זה היה גול שלי. אני לא רציתי לגנוב, אז עשיתי פלאפ. הנה, אני נגעתי, ראית? כן. שלי. בום. איי. אוקיי, מתן גיא מתקדם. בוא לפה, נתנאל. ככה זה? חיה. ועכשיו זה מגיע אליי. ומתן גיא, הופה! רבית. דיים. ניסיתי לעצור את זה, שומע? שזה לא יהיה גול. סתכל איך ניסיתי. אוקיי, היה טיפה תקלה טכנית, אבל חזרנו. אוקיי, יאללה. לא אכפת לי. שחק. אני מדבר מפה בגלל התקלה הטכנית, לא שיחקתי. ויאללה, בהצלחה. תצא. אופס. זה עקום. אדיר. הרמה אלה. אדיר כאן אחי. נכון אדיר כאן? נכון רביט? לא כן. מאמין. כאדיר כאן אחי. איזה גול. מבוקרד! הכל היה טוב עד שאדיר נגע בכדור. לא! מה אתה עושה? התקדם! איך 2-0? טוב, הגיע הזמן לספר. קוראים לי? קוראים לו רביטוס. הגיע הזמן לספר. קוראים לי? רביט. תספר את זה בערוץ שלך. איזה ערוץ? שהולך להיות אין לי בניין אפילו של ערוץ.
אני צריך מישהו שיערוך את הסרטונים ואני אשלם לו. 0.5 שקל ליום. מה, אני בסרטון. פנוי, כן? 0.5 שקל לסרטון. שקל. לא. אז יאללה, 10 כלום, אגורות. כלום, אחי, כלום. 20 אגורות אני יכול לתת לך. כלום אתה רוצה? איזה גול! אל תיגע, בבקשה! לא נגעת. זה היה נראה כאילו נגעת. עשיתי פייק פייק. וואו. כן, זה היה נראה כאילו נגעת. בגלל זה הייתי בשקט. הייתי כזה, מה יש לך ימני? מה זה הדיבור הזה? יא חמוד אמרתי. יוטיוב תחסמו לו, סתם. וואו! מה? לי אחי, אתה יודע מה שון אומר בסרטונים שלו? כן. מה, הם הצילו פשוט את ה... לא ראיתי את זה. לא נזכיר מה שון אומר, אחי, בסרטון שלו. לא, עדיף לא להזכיר. מה? היה טוב. הוא דחף אותי. הוא דחף אותי. הופה, עם הדריבל. אני רואה, הוא פשוט קפץ, איזה עולה. לא, אני התחלתי אותו. תסתכל, הוא קפץ פשוט. הכדור כזה, עשיתי לו מיהו, אחי. עשיתי לו מיהו, אחי, והוא קפץ, אחי. עשיתי לו מיהו. וואי, לא יכול לך, הוא פשוט כזה. הולך אחורה. כי הוא חושב שאני איבד וזה יגיע גבוה. וואו, זה בעיטה. וואי, לא. טוב, שוחרת. איזה בעיטה אבל פסיכית. איך אני כזה, וואי. איך החמצתי את זה? כאילו, כמה? לא, אבל זה היה גם ככה נכנס. תצא. כנראה זה משחק אחרון. כן. להיום. 6-7 קילו. לא יודע מה הקשר כאילו. אתם יכולים לנחש מעכשיו כמה ייגמר. כן, כי זה כזה ברור. כי יש לנו משחק ראשון, משחק שני ומשחק שלישי. כמה. אבל אל תסתכלו בסוף ותהיו רמאים קטנים. תהיו חמודים ותעשו ותנחשו ממתי שאני אומר לכם. בבקשה. תודה רבה. נראה לי הם כזה... שתקים. כן, כאילו, מה עובר עליך? כאילו, מה עובר אני מהשאלה שלכם? טוב, תפתח ערוץ ושקט. מתי אני אפתח ערוץ? עכשיו אחי. מישהו רוצה שרבי תפתח ערוץ? שיגיב כאן. הופה, אמרתי אחד. זו, אחי, אבל זו, תכבד אחי, תכבד, סמממי. איך אתה מנסה? אצלי בערוץ אפשר לדבר חופשי, חברים. זה לא ייגמר טוב. זה ייגמר אחי, דשון שור. וואו, אם זה היה אתה שם, איזה שליחה עם מלא. יואו! איזה כדור. וואי, באתי גם לגעת בזה. וואו, איזה גול. איזה גול. גם אני רציתי לגעת, תסתכל. איזה מזל שלא נגעת, אחי. וואו, איזה גול. אחלה של אחלה. רק אחלה. אז מטורף, פסיכי, בלתי הגיוני אחי. Impossible. הופה. יפה אחי. פוצצתי. אבל אחי, אמא. וואו. שיט, שומע? התגדה. וואו. איזה הצלה. איזה בעיטה פינה ריבאונד. דנג. איזה גרועים אנחנו. וזה גם לקליפ של מתנאל, החמצות פרו-פלייר. לא. באמת אחי. כמה בני אדם יכול להחמיץ במשחק האחד?
מה אתה דוחף אותי? והנה... נו, שים את זה. איך לא שמת את זה? אופס. גם עוד החמצה, לא אוסף חברים. לא, זה לא נחשב. אוי, לא. טוב, כנראה שיגמר איזה 7-3. הימור. 6-7. הימור שלי 7-3. מה אתה עושה? אכלנו גול. מה אני רואה? זה פשוט קרה עכשיו. או, איזה אחי, איזה שליחה, של מה אתה נראה בבה? מה? איזה גולסו! איך הצלחת לעשות את זה? וזהו, מה הבעיה? ניצחנו. יאללה. אז טוב, היה סרטון כיף. היה כיף! שימו לייק, שימו סאב חבר'ה, לא לשכוח זה דבר בסיסי. אם אתם רוצים עוד תוכן כזה מטורף הכי טוב בארץ, אז שימו לייק, שימו סאב ויאללה ביי. ותכתבו TW רביט ליוטיוב. יאללה ביי.